מסכת פסחים דף נ"ב, נתחיל מסוף העמוד הקודם, שתי שורות בסוף העמוד. אמר לרב ספרא לרבי אבא, ידוע בזמן שהיו מקדשים את החודש על פי הראייה, היו שלוחי בית הדין יוצאים ומודיעים מתי עשו קידוש החודש, כדי לדעת מתי חלים ימים טובים. היו מקומות שאליהם היו מגיעים השלוחים, ושם היו עושים רק יום טוב אחד, כמו שאנחנו עושים כאן בארץ ישראל. היו מקומות ששם לא היו מגיעים השליחים, ושם היו עושים שני ימים טובים, וזה נקרא יום טוב שני של גלויות. ואומרת הגמרא הקדושה, אמר לרב ספרא לרבי אבא, כגון ענן, דאדעינן לקביע דאחה. כלומר, אנחנו יודעים בקביעות החודש. הכוונה בזה שאנחנו נמצאים במקומות ששם השלוחים מגיעים, ואנחנו יודעים האם קבעו ועיברו את החודש, או אם לא עיברו את החודש, ולכך אנחנו גם כן יודעים בוודאות מתי זה יום טוב. אז הדין הוא ככה, ביישוב לא עבידנה מפני שינוי המחלוקת. הכוונה בזה ביום טוב שני של גלויות, כאשר אנחנו נמצאים ביישוב, אנחנו לא נעשה מלאכה מפני המחלוקת. למה? כיוון שהדבר הזה הוא אסור אצלם, אנחנו לא יכולים לבוא ולנהוג בפניהם יותר, כמו שגם למדנו במשנה. השאלה היא ככה, במדבר, במקום שזה לא יישוב, שם אין חשש מחלוקת, האם מותר לעשות מלאכה או לא. דהיינו, שאדם נמצא ביום טוב שני של גלויות, באזור ששם צריך לשמור ביום טוב שני של גלויות, אבל הוא לא נמצא ביישוב, אלא במדבר, במקום שלא נמצאים שם אנשים. האם מותר או לא? מי? אמר לי, אחי, אמר רב עמי, ביישוב אסור, במדבר מותר, שם מותר לעשות מלאכה, כיוון שלא נמצאים שם אנשים. אומרת, מעשה באחד שעבר על דין של יום טוב שני של גלויות, וכיצד הענישו אותו. רב נתן בר אסיה, מזל מבעיריו לפומפדיטה ביום שני של עצרת. כלומר, הוא הלך יותר מתחום האסור ביום טוב שני של חג השבועות. שם תרב יוסף. רב יוסף נידע אותו על כך שהוא חילל יום טוב שני של גלויות. אמר לאביי, אביי אומר לרב יוסף, למה רק נידעת אותו ולנג דמור נגידה? הרי תן לו מכת מרדות כדין אדם שעובר על דברי חכמים שצריך להקות אותו מכת מרדות. אמר לו רב יוסף, עדיפה אבידלי. בדי שנידתי אותו, הענשתי אותו בעונש יותר חמור מאשר מלכות. למה? דבמערבה מימנו הנגידה דבר בירב ולא מימנו השמטה. כוונה בזה כך. בארץ ישראל, כאשר היה תלמיד שהוא שרח והוא נהג לא כהוגן, היו נמנים החכמים ומתחברים כדי להלקות אותו, ולא היו נמנים ומתחברים כדי לנדות אותו. למה? כיוון שהנידוי זה דבר שהוא יותר חמור מאשר המלכות מרדות. וכך אני עשיתי שנידתי אותו, כלומר הענשתי אותו עוד יותר בעונש, ולכן לא נתתי לו מכות מרדות. אומרת הגמרא, איכא דאמרי, יש אמרו שהמעשה היה באופן אחר, נגד רב יוסף. כלומר, רב יוסף נתן לו מלכות. אמר לאביי, למה רק נתת לו מלכות? נשמתי. כלומר, תחרים אותו. למה דרב שמואל דאמרי תרוויו מנדין על שני ימים טובים של גלויות? הכוונה בזה שאדם עובר על יום טוב שני של גלויות, צריך לנדות אותו, למה לא נידת אותו? השיב לו, אמר לי, אני מילה איניש דאלמה, כלומר, באדם רגיל, אכן צריך לנדות אותו, על זה התכוונו רב ושמואל. אבל אחה, פה אצלנו, בסיפור זה צורבה מדרבננו, זה תמיד חכם הוא, דטבה לאבדה, כלומר, נתתי לו את העונש הקל יותר, ובמערבה, בארץ ישראל, כאשר היה תלמיד ששרח, מימנו הנגדתה, כלומר, היו נמנים החכמים כדי לבוא ולהלקות אותו, דבר בירב ולא מימנו השמטה, כלומר לא היו נמנים לבוא ולהחרים אותו. ואני, לכן אני עשיתי לו את העונש הקל, שאני אלקטתי אותו ולא החרמתי אותו. אומרת הגמרא הקדושה, למדנו במשנה כיוצא בו מוליך פירות שביעית וכולו. כמובן בזה כך, למדנו במשנה, שאדם שמוליך פירות שביעית ממקום אחד, אמרנו שממקום שנגמרו שם הפירות, למקום שלא נגמרו שם הפירות, אז אמרנו במשנה שאם הוא הוציא ממקום אחד למקום שני, הוא חייב לברר. זה דין ראשון. דין שני, אדם שהוציא ממקום שלא נגמרו הפירות למקום שכן נגמרו, אז גם כן הוא חייב לבאר. זה למדנו במשנה. רבי יהודה אומר כך, רבי יהודה אומר, צא ועבה לא אף אתה. מה הכוונה צא ועבה לא אף אתה? כלומר, אנחנו הבנו בהתחלה, דהיינו שהכוונה בזה שאדם שהביא פירות ממקום שלא נגמרו הפירות למקום שנגמרו, הוא לא חייב לבאר. יבוא אליו בן אדם, יגיד לו, רגע, איך אתה משתמש פה בפירות שביעית? הרי פה כבר הפירות האלו שיש בידך כבר נגמרו. מה יכול להשיב לו? לא, לך תביא גם אתה. אם תרצה פירות, תביא גם אתה. כלומר, רבי יהודה יותר מקל מתנא קמא. לדעת תנא קמא, הוא חייב לבאר. לדעת רבי יהודה, הוא יכול להגיד לו, ואבא לו גם אתה. זאת אומרת, תביא אתה מאיפה שאני הבאתי, כיוון שבמקום שאני הבאתי עדיין לא נגמרו הפירות, לכן מותר לי להישאר עם אותם פירות. ככה מבואר בדברי המשנה. והגמרא הקדושה מקשה על ההבנה הזאת. אומרת הגמרא, ולטלה, לרב יהודה,
לרבי יהודה, עד אתנן, נותנים עליו חומרי מקום שיצא משם וחומרי המקום שהלך לשם, הכוונה בזה כך. כלומר, האם רבי יהודה לא סובר מה שלמדנו במשנה, שאדם שיוצא ממקום שלא עושים מלאכה, למקום שכן עושים, או מקום שעושים למקום שלא עושים, אז אמרנו שנותנים עליו את חומרי המקום שהוא יצא משם, וגם את חומרי המקום שהלך לשם, הכוונה בזה גם כן פה. שאדם הולך ממקום אחד שלא נגמרו הפירות, למקום שכן נגמרו הפירות, הרי אותו בן אדם הזה, לכאורה, הוא צריך לנו כמו חומרת המקום. מה חומרת המקום? פה הרי אין לנו פירות, אסור לך להמשיך לכל פירות. אז לכאורה, איך רבי יהודה מתיר להמשיך לאכול פירות במקום שנגמרו הפירות? אומרת הגמרא הקדושה בכך חמש ביורים, כמו שנראה איך לבאר את המחלוקת של רבי יהודה וחכמים. הביור הראשון הוא כך: אמר רבי שישה, אמר רב שישה ברי דרב אידה דרב אידי מילתא אחריתא קמא. כלומר, אומר רבי יהודה דין אחר, כמו שנראה כעת. הוא מדבר על אופן אחר, כלומר הוא לא מדבר על אופן שדיברנו עליו במשנה. כי באופנים שדיברנו במשנה, ברור שרבי יהודה יודע שאתה הגעת למקום ששם אין פירות, אסור לך לאכול את הפירות שביעית ממקום שלך. אתה חייב לנהוג כמנהג אותו המקום. אלא מה מדובר? פה כמו שנראה מדובר בצורה אחרת. ואחי כמה? או ממקום שלא קלו למקום שלא קלו, ושמע שקלו במקומו חייב לבאר. הכוונה בזה כך. אדם יצא והוציא פירות מהמקום שלו, ששם עדיין הפירות לא נגמרו. הוא הגיע למקום ששם הפירות גם כן לא נגמרו. עכשיו שהוא הגיע למקום הזה, הוא שומע שבמקומו נגמרו הפירות. עכשיו כך, שהוא יצא מהמקום שלו, הוא יצא ביתר. למה? כשהוא יצא עם הפירות, עדיין הפירות לא נגמרו, מותר לו להמשיך לאכול אותם. הוא הגיע למקום אחר, שם הוא נמצא במקום אחר, במקום הזה, עדיין הפירות לא נגמרו, עדיין טוב מאוד. אבל מה קורה? הוא שומע שבמקומו נגמר, שמע שקלו במקומו. עכשיו מה קורה? באו אליו בן אדם, אומר לו, שמע, אתה אסור לך לאכול את הפירות האלו, למה? כי הפירות האלו אתה הבאת אותה ממקום ששם זה כבר נגמר. אסור לך, אתה צריך לבאר. אז לכן תנא קמא אומר, חייב לבאר, אתה חייב לנהוג כמנהג אנשי מקומך, ואתה צריך לבאר את הפירות. ועל זה רבי יהודה בא ואומר, רבי יהודה מקל ואומר, צא ואבה לך, אף אתה, מאחד איתנו, והלא קלו לו. הכוונה בזה כך, רבי יהודה מקל על דברי תנא קמא, אומר רבי יהודה, לאותו אחד שמוכיח אותו, אומר לו, הרי במקומך נגמר, אומר לו, ידידי היקר, הרי לך תבאי מהמקום ששם נמצאים הפירות, הרי פה במקום שלנו יש פירות עדיין, זה שהבאתי אותם במקום אחר, זה עניין אחר, יש פה במקום הזה פירות, וכיוון כך, לכן מותר לי להמשיך לאכול את הפירות לסמך המקום שאני נמצא בו. אומרת הגמרא הקדושה, לממרא דרבי יהודה לכולה? האם תרצה להגיד שרבי יהודה מקל על דברי חכמים? אומרת הגמרא, והאמר רבי אלעזר, הרי רבי אלעזר לימד אותנו, לא אמר רבי יהודה אלא לחומרה. כלומר, רבי אלעזר לימד אותנו שרבי יהודה חולק על תנא קמא לחומרה. לא שהוא יותר מקל ממנו, הוא יותר מחמיר ממנו. אומרת הגמרא הקדושה, אלא עכשיו הבנה שנייה במחלוקת, איפוך. הכוונה, תהפוך את ההבנה. וכמו שנסביר ככה, דעת תנא קמא אינו חייב לבאר, תנא קמא יותר מקל. אומר, שאם אדם הוציא פירות ממקום שלא נגמרו, הגיע למקום שלא נגמרו, ושמע שנגמרו במקומו, אומר תנא קמא, כיוון שאתה יצאת ביתר ואתה נמצא עכשיו במקום מותר, אתה לא חייב לבאר. זה דעת תנא קמא. רבי יהודה אומר, צא ואבה לו אף אתה, מאחד איתנו, ואך קל לו. כלומר, אומרים לו, לאותו אדם שיש לו פירות בידו, אומרים לו, אתה ששייך לאותם אנשי המקום, ששם הפירות כבר נגמרו, לך תביא משם פירות, הרי את לא תוכל להביא משם פירות, לכן אם ככה אתה חייב לבאר אותם. אם ככה רבי יהודה מחמיר ואומר רבי יהודה שהוא צריך לבאר את אותם פירות, אז זאת הבנה שנייה בדברי רבי יהודה וחכמים. אביי אמר, כעת הבנה שלישית בדברי רבי יהודה וחכמים. לעולם, כדי קטני, כמו שכתוב במשנה שלנו כפשוטה, שמה אמרנו שאדם שהביא ממקום שונה למקום שונה. כלומר לא שהסברנו שהוא יצא מהמקום שלו לצורך העניין, היה פירות, במקום ההוא כן היה פירות, אלא כפשוטו. הוא הביא מקום שונה, כמו שאני אסביר. ואחי כמה, כך כוונת תנא קמא. תנא קמא אומר כזה דבר, שאדם שמוליך פירות ממקום שקלו למקום שלא קלו, או שהוא הביא פירות ממקום שלא קלו למקום שקלו, כוונה בזה כך, אצלו בעיר לא נגמרו הפירות, והוא הגיע למקום שכן נגמרו הפירות. ואז מה קרה? הוא הגיע למשל דוגמה למירון. שם נגיד, באזור הזה כבר הפירות נגמרו. הוא יצא מירושלים, מאזור יהודה, הגיע לאזור הגליל, שם למשל דוגמה נגמרו הפירות. עכשיו, שם ודאי שהוא לא יאכל. אבל מה קרה? אותו אדם לקח את אותם פירות, החזיר אותם החזרה לירושלים. עכשיו, הכל בסדר גמור. הפירות יצאו מירושלים, כשהם יצאו, זה עדיין לא קלה מהשדה. שהוא חזרה לירושלים, זה עדיין לא קלה. אבל זה עבר בדרך וזה הגיע למקום שכן קלה. וזה המחלוקת. והחזירן למקומן ועדיין לא קלו. אז תנא קמא סובר, אינו חייב לבאר. אתה לא צריך לבאר. ובא רבי יהודה ואומר כך, רבי יהודה אומר, צא ואבה לך אף אתה, מאחד איתנו, והקלו לו. כלומר, אומר כזה דבר, הכוונה בזה, אומר רבי יהודה שהוא חייב כן לבאר. למה? כיוון שאומרים לו, לאותו אדם, לך תביא את הפירות
מאיפה שהם היו, הרי איפה לקחת אותם? לקחת אותם במקום שכן זה נגמר. הרי מהמקום הזה כבר אין שם פירות עכשיו, ואם ככה לא תמצא, לכן אתה חייב לבאר, אם ככה רבי יהודה סובר, שכיוון שזה רק עבר שם באותו מקום, זה כבר נתפס על זה עניין הביאור, וחייב לבאר את זה. מיד מתקיף על קו רב אשי, ואומר, מתקיף לרב אשי, לרבי יהודה, אטו אגבה דחמרה קלטינו, הכוונה בזה כך, עצם זה שזה נכנס למקום שצריך לבאר אותו כבר, זה כאילו נקלט שם וצריך לבוא ולבאר אותם, האם זה קדושת שביעית או קדושת לצורך העניין מעשר שני, שמעשר שני אנחנו יודעים שאיך זה נכנס לירושלים, נקלט, נקלט בין החומות, ממילא כבר לא תוכל להוציא את זה מירושלים. האם יש פה איזה קדושה? הרי כל העניין שאנחנו אומרים שאדם צריך לבוא לבאר בשביל שלא לשנות מאנשי המקום, אבל כאשר פה אין פה עניין של אנשי המקום, הרי הוא נמצא עכשיו במקום לצורך העניין שעדיין לא קלה, והוא יצא ממקום שלא קלה, אז בגלל שזה היה במקום שקלה, בשביל זה הוא צריך לבאר? מה, הגב של החמור קלט אותם לעניין ביור? זה לא עניין של מעשר שני. לכן רב אשי מבאר באופן רביעי, כמו שנראית, המחלוקת של רבי יהודה וחכמים. אלא אמר רב אשי, כך רב אשי מבאר את המשנה שלנו. בפלוקתא דעני תנאי, כלומר הם חולקים במחלוקת של התנאים הבאה, שכמו שנראה כעת. לתנן, יש משנה במסכת שביעית, כך כתוב, הכובש שלושה כבשים. מה הכוונה שלושה כבשים? למשל דוגמה. שלושה ירקות שאפשר לגבוש אותם ביחד באותו כלי, בוא ניתן דוגמה, שאדם יש לו מאפפונים, חצילים שאפשר לגבוש אותם, וכרוב שאפשר לגבוש אותם, כבש שלושתם באותו כלי. ומה קרה? וכולם נמצאים בחבית אחת, ואחד מן הפירות הגיע זמן הביאור שלו. למשל דוגמה, המלפפונים הגיע זמן הביאור שלהם. יש לפה עכשיו בתוך הכלי הזה פרי אחד, ירק אחד, שכבר הגיע זמן הביאור, ושתי ירקות שעדיין עוד לא הגיע בהם זמן הביאור. רבי אליעזר אומר, אוכלין על הראשון. מה הכוונה בזה? דהיינו. כל עוד שכל הירקות עוד לא הגיע זמן הביאור שלהם, מותר לך לאכול. אבל ברגע שהראשון כבר הגיע זמן ביאורו, למשל דוגמה מלפפון, אסור לנו כבר לאכול את כל הירקות, אפילו את הירקות השניות, שעדיין לא הגיע זמן ביאורם. זה דעתו של רבי אליעזר. רבי יהושע מקל הרבה יותר מאשר רבי אליעזר, לצד הקיצון השני, אומר רבי יהושע, אף על האחרון. הכוונה בזה כך, אומר רבי יהושע, שאפילו שתי ירקות מתוך הכלי הזה קלו, ואחד מהם לא קלה, אתה יכול עדיין להמשיך לאכול. על סמך הירק האחרון שנשאר לך בכלי, מותר לך לבוא ולהמשיך לאכול גם את הירקות האלו שכבר קלו מן השדה. רבן גמליאל אומר, כל שקלה מינו מן השדה, יבהר מן החבית. והלכה כדבר, אומר רבן גמליאל מאוד פשוט, כל ירק שכבר קלה מינו מן החבית, כלומר דהיינו כבר בשדה אין את הירקות, אין את הכלי הזה, ממילא חייב להוציא אותו מן החבית, אסור להמשיך לאכול אותו. כלומר יש לנו פה שלוש ירקות, ירק אחד תוציא אותו, את שתי ירקות השניות תמשיך לאכול. אז זה דעתו של רבן גמליאל והלכה כדבריו. ובזה נחלקו רבי יהודה ותנא קמא במשנתנו, כמו שנסביר כעת. תנא קמא שמסביר כך, אומר תנא קמא שאדם הוליך פירות ממקום שלא קלו למקום שקלו, ברור שהוא חייב לבאר. זה פשוט. ואותו תנא קמא סובר כמו רבי יהושע. מה קורה פה? אם היה בן אדם שלקח פירות כבושים ביחד, ממקום שלא קלו למקום שקלו, שם בעצם הוא חייב לבאר. אבל מה הדין? כאשר רק נגמר חלק, למשל דוגמה, הוא הגיע למקום שחלק מן הכלי נגמר. למשל דוגמה, שהוא יצא ממקומו, שום דבר לא נגמר. הוא הגיע למקום שחלק מן הירקות נגמרו. למשל דוגמה, רק המלפפונים נגמרו. אז מה הדין? תנא קמא סובר שהוא לא צריך לבאר, כיוון שכל עוד שלא קלו כל הפירות, כל הירקות שבאותו חבית, מותר לו להמשיך לאכול על סמך אותו ירק. דעתו של תנא קמא כדעת רבי יהושע. ודעתו של רבי יהודה כדעת רבן גמליאל. שמה? שכל ירק שקלה חייב לבוא להוציא אותו. שאומרים לו ככה כתוב, צא ואבה לך אף אתה מאותו מין שכבר קלה. הרי לא תוכל להביא, למה? כי המין הזה כבר קלה מן השדה. ממילא אסור לך להמשיך לאכול את אותו ירק שקלה וחייב להוציא אותו מאותו חלק מן החבית, וזה דעתו של רבי יהודה. אז כך ביאור הרביעי במחלוקת רבי יהודה וחכמים. כעת לביאור החמישי. רבי נאמר, בפלוקתא דעני תנאי, כלומר הם נחלקו במחלוקת של תנאים שכמו שנראה כעת, בתניה, כך צריך לגרוס, אוכלין בתמרים עד שיחלה אחרון שבצוהר. מה הכוונה בזה כאן? הכוונה כך, ארץ ישראל הייתה מחולקת לשלוש מחוזות, שלוש חלקים. ארץ אחד הייתה נקראת ארץ יהודה. ארץ אחד ארץ הגליל, ארץ אחת נקראת ארץ עבר הירדן. זה שלוש ארצות, אמנם זה ארץ אחת, אבל זה מחולק לשלוש מחוזות. שכל מחוז מסוים, הדין שלו, לגבי עניין של בירוש של פירות שביעית, מתייחסים לפי אזור, אותו אזור. דהיינו, למשל דוגמה, בארץ יהודה, אפילו אם באזור שלנו כבר קלו הפירות שביעית, אבל בסוף ארץ יהודה עדיין יש פירות שביעית, מותר לי להמשיך לאכול על סמך אותו אזור. וזה הכוונה פה לדברי הברייתא, כך לפי פירושו של רשי הקדוש. תוספות מסביר אחרת, כך פירושו של רשי. דהיינו, שאדם שנמצא באזור של ארץ יהודה, ובצוהר
הכוונה שזה סוף ארץ יהודה, עיר התמרים, עדיין יש שם קצת פירות תמרים, קצת תמרים, אז מה הדין? מותר לו להמשיך לאכול על סמך אותם תמרים שיש לו שם. זה מה שכתוב בברייתא. לתניא, אוכלים התמרים עד שיכלה האחרון שבצוהר. הכוונה, עד שיכלו התמרים מהדקל האחרון שבצוהר, ששם זה עיר התמרים. רבן שמעון בן גמליאל אומר, ואנחנו עוברים לדף נ"ב עמוד ב', אוכלים על של בן עקיפין, ואין אוכלים על של בן השיצין. הכוונה בזה כך. יש תמרים שנקראים בין עקיפים, ויש תמרים שנקראים בין השיצים. מה זה נקרא תמרים שנקראים בין עקיפים? בין עקיפים, הכוונה בין העלים, הכפניות של הדקל. הכוונה בעצם הכפות תמרים, שם עדיין נשארו תמרים, תמרים שנושרים, נשארו עדיין על הכפות תמרים, תמרים. אז מה הדין? אז על סמך אותם תמרים מותר לך עדיין לאכול. כל עוד שנשאר שם תמרים על עקיפין, מותר להמשיך לאכול. אבל, מה הדין כאשר נפלו כבר התמרים מאותם עקיפים, וזה הגיע למטה לקוצים? שם הרי אני לא יכול לגשת לאכול את אותם פירות, וזה נקרא שזה כבר קלה לחיה שבשדה. ובזה רבן שמעון גמליאל אומר, שברגע שנגמרו התמרים מבין הקוצים, כבר אתה לא יכול לבוא לאכול, ועל זה בעצם נחלקו רבי יהודה ותנא קמא של משנתנו. תנא קמא של המשנה שלנו אומר, שכאשר קלו פירות מן השדה לגמרי, חייב לבאר. אבל אם עדיין נשאר לך קצת פירות אפילו בין השיצין, אתה לא צריך לבאר. ברבי יהודה אומר, צא ואבה לו אף אתה. מה הכוונה? האם אתה יכול לגשת לאותה מקום בין הקוצים להוציא פירות? לא, אתה לא יכול. ולכן זה נקרא שכבר נגמרו הפירות שביעית, ולכן הוא חייב לבוא לבאר, ובכך ביארנו חמש ביורים בדעת תנא קמא ורבי יהודה של משנתנו. הגמרא כעת תביא לנו את העניין שהזכרנו מקודם לגבי שלוש ארצות לגבי שביעית. תנא נתן, שאני למשנה במסכת שביעית. שלוש ארצות לביור. כלומר, יש לנו שלוש אזורים לעניין של ביור של פירות שביעית. ואלו הן יהודה ועבר הירדן וגליל. כלומר, יהודה זה אזור אחד, עבר הירדן זה אזור שני, הכוונה בזה, בתוספות מסכת יבמות כתוב שעבר הירדן, הכוונה זה הצד המזרחי של עבר הירדן, האזור ששם בבני גד ובני ראובן נמצאים, זה פירוש של תוספות, הרמב״ם מסביר שהכוונה שהצד המערבי של עבר הירדן, הכוונה בזה בתוך ארץ ישראל, נחלקו בדבר הזה מה זה עבר הירדן, בכל אופן עבר הירדן זה גם נקרא מחוז אחד לעניין של פירות שביעית, ועוד מקום, והגליל, גליל גם נקרא עוד מחוז. ואומרת לנו המשנה, ושלוש ארצות בכל אחת ואחת. הכוונה בזה כך. בכל אחת ואחת מכל ארצות, להיינו, בארץ גליל, יש שלוש ארצות. מה הכוונה שלוש ארצות? דהיינו, יש שם אר, עמק וביקה. זה בגליל. גם ביהודה יש אר, עמק וביקה. וגם בעבר הירדן יש אר, עמק וביקה. זה נקרא שלוש ארצות. בכל אופן, שלושת המקומות האלו הם נקראים כמו מקום אחד. דהיינו, גם האר וגם העמק וגם הבקעה של יהודה נקראים כמו מקום אחד. כלומר, אדם שגר באר של יהודה, והוא באזור שלו כבר נגמרו הפירות שביעית, אבל בעמק, למשל, לומר, יש עדיין פירות שביעית, יכול לסמוך עליהם. זה לעניין יהודה. ואותו דבר לגבי גליל. ככה מסביר רש"י מה שאנחנו כעת הסברנו. דהיינו, ששלוש ארצות שיש בכל אחת ואחת, דהיינו שכל ארץ היא נחשבת אחת. אין פה תשע אזורים, יש פה רק שלוש אזורים. לדעת תוספות, אכן, יש פה תשע אזורים. דהיינו, יהודה מתחלקת לשלוש, גליל מתחלק לשלוש, עבר הירדן מתחלק לשלוש, ככה תוספות מעריכים לחלוק על דברי רש"י בדבר הזה, אבל אנחנו נסביר כמו דברי רש"י. דהיינו שיש שלוש ארצות, ובכל אחד ואחד יש גם כן שלוש ארצות, אבל זה נחשב כמו ארץ אחת. כלומר, העמק והשפלה והאר של ארץ יהודה נחשבים למקום אחד. משיכה המשנה ואומרת, ולמה אמרו שלוש ארצות לביור? כלומר, לאיזה עניין אמרו שיש ארצות לעניין של ביור? הרי בעצם, אם בכל אחד מהארצות יש לנו שלוש מקומות שונים לעניין הזמן שזה קלה, למה אנחנו אומרים שלוש ארצות לביור? שיהיו אוכלים בכל אחד ואחד עד שיחלה האחרון שבה. הכוונה, עד שיחלה האחרון שבה, הכוונה מהשלושת המקומות. דהיינו, שאדם נמצא בארץ יהודה, אפילו שנמצא בהר, עד שלא ייגמר בכל שלושת האזורים של ארץ יהודה, מותר לו להמשיך לאכול. אם נגמר משלושת האזורים שלו, אפילו שיש בגליל אסור לך לאכול. אבל אם יש לך אפילו באזור אחד, למשל דוגמה אדם נמצא בהר, ועדיין בעמק יש, יכול להמשיך לאכול על סמך אותו דבר. עד כאן דברי המשנה. שואלת הגמרא מינה הנמילה, מאיכן למדנו את הדין הזה שארץ ישראל מתחלקת לשלוש אזורים? אומרת הגמרא, אמר רב חמא בר עוקבא, אמר רבי יוסי בר חנינא אמר קרא, כתוב בתורה הקדושה, ולי והמתך, ולחיה אשר בארצך, כתוב בהמשך הפסוק, תהיה כל תבואתה לאכול. ואז יש לבוא לדקדק מדברי הפסוק. למה צריך לבוא לומר ולבהמתך שהבהמה שלך יכולה לבוא לאכול? הרי אם חיה יכולה לאכול, אז ברור גם כן שהבהמה שלו גם כן יכולה לאכול. מה העניין פה? בהמתך וחיה, מה הדקדוק בלשון הזה? ועל זה באים ודורשים חכמים מהפסוק.
כל זמן שחיה אוכלת מן השדה, הכוונה בזה, כל עוד שהפירות שביעית מצויים בשדה לחיות, האכל לבהמה שבבית. כלומר, אתה יכול עדיין להמשיך לאכול, להאכיל את הבהמות שלך בבית מפירות שביעית. אבל אם קלה לחיה שבשדה, קלה לבהמתך מן הבית. כלומר, אם כבר החיות בשדה כבר לא מוצאים פירות שביעית, כבר אין יותר פירות שביעית, אסור לך כבר להאכיל את הפירות שביעית האלו בבית שלך, לבהמה שלך, ולכן כתוב חיה ובהמה. אומרת הגמרא וגמירה, קבלה היא בידינו, דאין חיה שביהודה גדלה על פירות שבגליל, ואין חיה שבגליל גדלה על פירות שביהודה. הכוונה בזה כך, חיה שבארץ יהודה לא תתרחק כל כך עד ארץ הגליל כדי לאכול פירות, היא לא תתרחק עד כדי כך, כיוון שהפירות במקומה הם טובים עבורה, ולכן כל אזור ואזור נקרא מקום אחד, ארץ יהודה אחד, ארץ גליל אחד, ארץ עבר ירדן אחד, כל אחד ואחד נמצא אחד, כיוון שכל חיה וחיה של אזור אחד לא הולך לאזור השני, וזה הכוונה שאמרנו שלוש ארצות לביור. תנו רבנן, פירות שיצאו מארץ ישראל לחוץ על הארץ, כלומר, הפירות שיצאו מכאן מארץ ישראל, הם הגיעו לחוץ על הארץ, אז מה הדין? מתבארים בכל מקום שהם. הכוונה בזה כך, לכתחילה, ראוי להזכיר מה שכתוב במסכת שביעית, שאסור להוציא פירות שביעית לחוץ לארץ. קרה ואדם הוציא בשגגה וכדומה, כמו תוספות מהירים בסוף העמוד, אז הדין הוא ככה. הגיע הזמן הביור, הוא מבאר אותם שמה בחוץ על הארץ. אומרת הגמרא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, יחזרו למקומם. רבי שמעון בן אלעזר אומר, לא, לא בחוץ לארץ. אתה צריך להחזיר אותם למקומם. מאיפה לומד את רבי שמעון בן אלעזר? משום שנאמר בארצך, מה הכוונה? צריך להפקיר את הפירות במקום שיש חיות, ואיפה? בארצך, דווקא בארץ שלך. בכל אופן, אם זה כבר לא בארץ שלך, הדין הוא שאסור לך לבוא ולהפקיר את הפירות בחוץ לארץ, כלומר אסור לך לבאר אותם בחוץ לארץ, מכאן דורש רבי שמעון בן אלעזר שצריך לבאר אותם דווקא בארץ שלך. שואלת הגמרא השאלה, אפיקתא, הרי את המילה בארצך כבר דרשנו את זה לכך, כמו שהזכרנו שחיה של יהודה היא ביהודה, בגליל בגליל, בעבר ירדן בעבר ירדן, אז איך אפשר ללמוד מזה שתי דרשות? מתרסת הגמרא בשתי אופנים. אופן ראשון אומרת הגמרא קרי בארץ בארצך. כלומר, מתוך כך שהתורה הקדושה כתבה בארצך והייתה יכולה לכתוב בארץ, אני לא שמי בזה שתי דרשות. דרשה ראשונה לעניין חיה, שחיה בעצם כמו שהזכרנו זה מתחלק לשלוש מקומות, ודבר שני בארצך, להגיד לך שבארץ שלך צריך את הביור. אפשרות שנייה הגמרא מסבירה, הנה מי. מאשר בארצך, מילה אשר היא מיותרת, ללמד אותנו שבארצך שם צריך לבאר ולא בחוץ על הארץ. מספר את הגמרא מעשה בעניין הזה. רב ספרה, נפק מארץ ישראל לחוץ על הארץ. אומרת הגמרא, אבא בעדי גרבה דחמרה, דשבית. כלומר, היה בידו חבית של יין של שבית. לבו בעדי, רב אונה ברדי רב איקה, ורב כהנה, תלמידו של רבי אבאו. שתיהם היו תלמידים של רבי אבאו, והם יצאו ביחד עם רב ספרה. אמר לו, שואל אותם רב ספרה, עכשיו רב ספרה נמצא בחוץ לארץ, עם חבית של יין של שבית, והגיע הזמן הביור, שואל אותם שאלה. איקא דשמיע ליה מיני דרבי אבאו הלכה כרבי שמעון בן אלעזר או לא? האם יש מי ששמע מרבי אבאו רבו, האם הלכה כדעת רבי שמעון בן אלעזר שחייב לבאר את זה דווקא בארץ או לא? אז אמר לרב כהנא, רב כהנא משיל רב ספרה, אחי אמר רבי אבאו הלכה כרבי שמעון בן אלעזר שהוא חייב לחזור לארץ לבאר את זה בארץ. אמר לרב אונה ברי דרבי איקא, הלכה שלא ככה, אחי אמר רבי אבאו אין הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, כלומר אתה לא חייב לחזור לארץ. אמר רב ספרה, יש לנו פה את רב אונה ברדי רב איקא, יש לנו את רב כהנא, כדעת מי לנהוג. אומר רב ספרה כך, אמר רב ספרה, נקוטה כללה דרב אונה בידך. מה שרב אונה אמר שההלכה היא לא כדעת רבי שמעון בן אלעזר, את זה תקבל בידיים שלך. למה? דייק וגמר שמעתתה מפומה דרבה, כלומר שהוא מדקדק וקיבל את השמועות והוא מדקדק בדעת רבו, כרחבה דפומפדיתא, כמו רחבה מהעיר פומפדיתא. מה רחבה דפומפדיתא היה מדקדק? כלומר הוא סמל לאחד שהיה מדקדק, מה הוא מדקדק? דאמר רחבה, רחבה דקדק בלשון רבו ואמר כך, אמר רבי יהודה, הר הבית, סתיו כפול היה, סתיו לפנים מסתיו. מה הכוונה בזה? כלומר, בתוך הר הבית היה שם שני היקפים של ספסלים, כמו היקף של ספסל מסביב לסביב, וחכבה דקדק לבוא ולומר בלשון רבו, סתיו כפול היה, הוא דקדק, הוא לא אמר הצטבה, הוא אמר סתיו כפול היה. ככה מתבאר ברשי לא כאן, לאל, כבר למדנו את העניין הזה, בדף י' א', כמו שראינו שהוא דקדק בדווקא בלשון רבו, אבל רשי כאן מסביר במה הוא דקדק בלשון רבו, הוא דקדק בלשון רבו בכך שהוא אמר בדווקא רבי יהודה ולא רב יהודה, כיוון שהיו שניים, היה רבי יהודה נשיאה ורב יהודה המורה, והוא דקדק לומר בדווקא בלשון רבו. ככה רשי מסביר כאן, אבל
ההסבר הוא, כמו שמקשים האחרונים הדברי רשי, יותר מה שהוזכר בדף י' עמוד ב' שמה, בעניין של הצטבה, שראינו שרחבה דקדק בדווקא בלשון רבו רב יהודה, כי הוא היה גם כן בפומפדיטה. בכל אופן, אומר רב ספרה, אני לוקח את מה שרב אונה ברי דרב איקה אמר, למה? כי הוא מדקדק בשמועות רבותיו כדעת רחבה, כמו רחבה. איך היה מדקדק? מסביר רשי, שכאשר הוא היה שומע מי הרב שלו איזה הלכה, היה אומר לו, תחזור לי עוד פעם הרב, ואז הוא היה חוזר, אמר לו, כן, כן, הן, הן, לאו, לאו. הוא היה מדקדק היטב, היטב בשמועותיו של רבו, לכן הוא מעדיף לקחת דווקא את השמועה הזאת ולהגיד שההלכה היא לא כדעת רבי שמעון בן אלעזר. רב יוסף ששומע שרב ספרא עשה הקלה לעצמו בעניין של ביור פירות שביעית ולא להחזיר אותם לארץ, אמר ככה, קרא על הרב יוסף. רב יוסף קרא את הפסוק הזה לרב ספרא, עמי בעצו ישאל ומקלו יגיד לו. זה פסוק שכתוב בגנותם של עם ישראל שבאותו זמן, אבל הפסוק הזה בעצם קרא את זה רב יוסף על רב ספרא. למה? מה זה במקלו יגיד לו? הכוונה מקלו מלשון הקלה, כל מי שמקל מגיד לו, דיין שהוא מחפש את ההקלות, כך הוא אמר על דברי רב ספרא. אומרת הגמרא מעשה, רבי אלעאי קץ כפנייתא דשביעית. מה הכוונה כפנייתא דשביעית? הכוונה הוא קצץ אילן, שהיה על האילן הזה תמרים שהם נקראים לישון כפנייתא, שהם תמרים קטנים שהם לא גדלו הרבה, והוא קצץ אותם בשנת שביעית. אומרת הגמרא מיד יש לשאול שאלה, איך יעביד אחי? איך יכול להיות שרבי אלעאי עשה דבר כזה? הרי הוא השחית את הפירות שביעית. הרי כתוב בתורה הקדושה לאוכלה, ולא להפסד. כתוב בתורה, והיה פירות שבת הארץ לכם לאוכלה ולא להפסד. כלומר, למדנו מפה שפירות הארץ הם דווקא לאכלה, אסור להפסיד אותם. ואיך הוא הפסיד אותם? הרי ברכך שהוא קצץ אותם במצב שהם עדיין לא הגיעו לידי בישול, הוא הפסיד את הפירות האלו. בכלל יש לשאול שאלה צדדית ששואלים הראשונים, איך בכלל הוא קצץ אילן? הרי אסור לקצוץ עץ פרי. אתה מסביר תוספות רבנו פרץ שזה היה עץ פרי גרוע שהוא לא גודל היטב, ויש הלכה שכאשר העץ פרי לא מוציא פירות בשיעור מסוים מותר לקסוץ אותו, וזה מה שהוא עשה. בכל אופן אנחנו מתמקדים בשאלה שלנו, איך יכול להיות שהוא השחית את הפירות שביעית והוא לא חיכת שהם יתבשלו. אומרת אמרה, אולי יש לנו לישב כך, וחיתימה, אולי נגיד, אנה מילה, איך זה נחיד לפרי, הכוונה בזה כך, מתי אסור להפסיד את פירות שביעית, כאשר זה מגיע למצב פירות, אבל איך זה לא נחיד לפרי, הכוונה, מתי שזה לא הגיע למצב של פירות, דיין, פרי שלא נגמר גידולו, לא, אולי נגיד שאין איסור בהשחטה בו, ולכן רבי אלעאי השחית אותם פירות. אומרת הגמרא, ואמר רב נחמן, אמר רבא ברבוע, אנה מתחילי דאורלה. מה הכוונה מתחילי דאורלה? מתחילי דאורלה זה הכוונה, זה קליפות שגדלות מסביב של תמרים, כאשר התמרים עדיין קטנים. זה נקרא מתחילי דאורלה. כאשר התמרים האלו עדיין אורלה, ודאי שאסור לאכול אותם. מה הדין של המתחילי, דיינו הקליפות של אותם תמרים, מה הדין? גם הם אסורות. למה? מה הטעם בדבר הזה? אומר רב נחמן, הועיל ונעשו שומר לפרי. כלומר שהם שומרים על הפרי, דיינו, אם אתה תוריד את אותם קליפות, הפרי הזה ימות כבר. בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה? ושומר לפרי אימתה, ומתי הוא שומר על הפרי? כלומר, מתי אותם קליפות שומרים על הפרי? בקופרה, מצב שזה קופרה, כלומר, מצב שזה כפניות, במצב הזה שומר על הפרי. ובכל אופן, וקקרי להו פרי. מה אנחנו רואים? שרב נחמן קרא לזה פירות. ואם ככה, אם קוראים לזה פירות, אז משמע שכפניות זה דבר שנקרא פרי, ואסור לבוא ולהשחית אותם בשביעית. איך יכול להיות שרבי אלעאי עשה את זה? אומרת הגמרא תשובה לכך, רב נחמן דאמר כרבי יוסי. רב נחמן סובר כדעת רבי יוסי, כמו שנראה, ורבי אלעא לא סבר כדעת רבי יוסי. מה זה רבי יוסי? דתנן, ראינו בשנה מסכת תורלה שכתוב בכך, רבי יוסי אומר, סמדר אסור פני שהוא פרי, ופליגי רבן ענלה, הכוונה בזה כך. מה זה סמדר? סמדר זה פירות של ענבים, איך שיוצאים הענבים זה נקרא מצב סמדר. ובכל אופן, איך שנופל הפרח של הגפן, אז קוראים לזה סמדר. ודעת רבי יוסי, לאסור את זה. סמדר, זה כבר נקרא פרי. חכמים חולקים עליו. בתחילת המשנה כתוב מפורש שחכמים חולקים על דברי רבי יוסי. וזה בעצם המחלוקת של אותם המוראים. רבי אלעא, שאתיר לעצמו להשחית את הכפניות, הוא סובר כדעת חכמים, כיוון שמצב סמדר בדומה לכפניות, זה לא נקרא פרי, לכן מותר להשחית אותם. רב נחמן שאמר שאסור בעצם כבר לאכול, אסור כבר ליהנות מאותם מתחילי דאורלה, הוא סבר כדעת רבי יוסי, מילא אין שום קושייה. אומרת הגמרא, מה תקיף לרב שימי מנהרדה? רב שימי מנהרדה מקשה קושייה לתירוץ הזה שכעת אמרנו, מפליגי רבנן על ידי רבי יוסי בשאר אילנות, האם חכמים חולקים על רבי יוסי בשאר אילנות? הרי מתי שהם נחלקו זה רק במצב סמדר, אבל הם לא נחלקו בכלל במצב של פירות כפניות. כפניות שתיהם ידעו שזה כבר נקרא פרי לכל דבר. מאיפה יודעים את זה? ואתנן, ראינו משנה במסכת שביעית בפרק ד', כך כתוב, ממתי הם קוצצים את האילנות בשביעית? כלומר, ממתי אסור לקצוץ אילן בשביעית?
מאיזה שעה? אז כתוב, מי שיוציאו, בית שמיים אומרים כל האילנות, מי שיוציאו, איך שמתחילים להוציא את תחילת העלים, די כבר מאותו זמן, אסור כבר לבוא לקצוץ אותם, כבר נקראים פירות לכל דבר. ובית הלל אומרים, החרובין, מי שישרשרו, מה הכוונה ישרשרו? הכוונה בזה כך, מי שיראה בחרוב כמין שרשרת, כבר אז זה נקרא פרי. אז זה החרובים. והגפנים, הגפן עצמו, אנחנו עוברים לדף נון ג' למעלה, מי שיגריעו, מה הכוונה יגריעו? כבר יבואר, מה זה נקרא יגריעו? והזיתים, מי שינצו, הכוונה שיגדל מסביבה מסביב איזה נץ. ושאר כל אילנות, מי שיוציאו. הכוונה בזה כך. מה שחשוב לנו להתמקד, זה מה הדין של שאר כל האילנות? שאר כל האילנות שלא הזכרנו אותם כאן מהמשנה, מי שיוציאו. איך שמתחילים להוציא את הפרי, מאותו זמן הם כבר קדושים בקדושת שביל. וזאת הקושייה שלנו כמו שכבר נראה, אבל ראשית הגמרא הקדושה תסביר לנו מי אומר שהמשנה הזאת היא כדעת תנא קמא, כדעת חכמים. אולי המשנה הזאת כדעת רבי יוסי. אומרת הגמרא הקדושה, ואמר רב אסי, הוא בוסר, הוא גרוע, הוא פול הלבן. מה הכוונה בזה? דהיינו, מה שהזכרנו לגבי הענבים, אמרנו שיגריעו, הכפנים שיגריעו, הכוונה בזה ככה, מה שהוזכר בוסר בכל מקום השס. ומה שאמרנו גרוע פה, מי שיגריעו, ומה שהזכרנו במקומות פול הלבן, זה אותו שיעור. מיד הגמרא שואלת שאלה, מה קשר פה פול הלבן? פול זה פולים. ופה אנחנו מדברים על מה? על גפנים. שואלת הגמרא מיד, פול הלבן סקדה איתך, אלא אימא כפול הלבן. דהיינו, שיעור של פול הלבן, ושיעור של גירוע, ושיעור של בוסר, זה אותו שיעור. וודאי וודאי, שיעור של בוסר, שבעצם זה גירוע, זה יותר מסמדה. אז ודאי וודאי שהמשנה הזאת היא לא כדעת רבי יוסי, למה? כי אם זה היה רבי יוסי, מה היה צריך להגיד פה? היה צריך להגיד שהגפנים מי שיוציאו סמדר, לא כתוב ככה. מה כתוב? הגפנים מי שיגריעו. מה זה יגריעו? זה יותר ממצב סמדר. אם ככה, כבר מבואר בהר היטב שהמשנה הזאת היא כדעת חכמים. מה כתוב באותו המשנה הזאת? אומרת הגמרא, אומן שמעת לדמר בוסר אין סמדר לו. כלומר, מי הוא זה ששמעת, שאמרת שדווקא בוסר זה נקרא פרי לעניין קדושת שביעית, אבל סמדר לא נקרא? אומרת הגמרא, רבנן. וקטני, כלומר, באותו המשנה שהזכרנו של חכמים, מה כתוב? שאר כל האילנות, מי שיוציאו. כל אילן, מהרגע שהוא מוציא, הוא כבר נקרא בעצם פרי. ואם ככה יש לשאול שאלה, פירות, דקל, דהיינו כפניות, מהרגע שהם כבר הוציאו את הפירות שלהם, הם כבר נקראים פירות לכל דבר, הם קדושים בקדושת שביעית. ויש לשאול שאלה על רבי אלי, איך רבי אלי התיר לקצות את אותו דקל כאשר היה על גבו גפניות? הרי חכמים לא חולקים על העניין של שאר הפירות. חכמים מודיעים ששאר כל הפירות מהרגע שהם מוציאים, דהיינו אפילו מצב גפניות כבר נקרא קדושת שביעית. מתרצת הגמרא, אלא רבי אלי בדן נסחה נקץ, הכוונה בזה כך, רבי אלי קצץ את העץ דקל כאשר היה עליו נסחני. מה זה נסחני? נסחני מסביר רשי שזה דקל זכר. דקל זכר, הוא לא מוציא פירות מבושלים עד הסוף. הוא מוציא פירות שמגיעים לשלב בישול והם עוצרים שם. מפה לבוא ולבשל אותם זה רק בתוך כפות תמרים מיוחדים. ורבי אלי, הוא קצץ את העץ דקל ברגע שכבר הם הגיעו להבשלה מלאה מבחינתם. עכשיו הוא קצץ אותם. עכשיו לבוא ולהפשיל אותם, איך מפשילים אותם? בתוך כפות תמרים. ממילא יוצא מפה שהוא לא הפסיד את הפירות שביעית. לא כמו שהבנו מהתחלה. הוא לא הפסיד את הפירות שביעית, ובכך לא קשה שום דבר. דברי רבי אלעאי, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.